נעים מאוד, איזה כיף להיפגש עם דוקטור נאוה שקד, ואני אציג אותך בכמה מילים. תודה. אז קודם כל, את באמת לא מפחדת משינויים, ואת ראש או ראשת בית הספר ללימודים רב-תחומיים במכון הטכנולוגי חולון היט, נכון? מומחית בבינה מלאכותית ותקשורת אדם ומכונה. עכשיו, זה טייטל מאוד מאוד ארוך שמקפל בתוכו כל כך הרבה כישורים ואיכויות ויכולות. את גם רוקדת ביודנסה, גם מציירת בצבעי שמן, גם נוסעת הרבה בעולם, גם אימא לברית שחיה בארצות הברית. אוי, יצא לי חרוז. סבתא גאה לרנה המתוקה, ואת על הקו תל אביב ניו יורק, ובכלל אוהבת לטייל. אז מכאן בואי בבקשה תכניסי אותנו קצת לתוך העושר הזה. אז קודם כל, כן, אני קודם כל מודה על ההזדמנות, ובהחלט בהחלט משתדלת לחיות בתוך השינויים, כמה שפחות לפחד, לא אומר שבכלל לא, אבל כן, יש רגעים מפחידים, אבל משתדלת להתעלות מעל זה, ולנצל כל שינוי למינוף. עכשיו, השינויים לא תמיד תלויים בנו, הם פשוט קורים. תראו מה שקורה לנו עכשיו, בתקופה האחרונה, או מה שקרה לנו בקורונה. אבל אחד הדברים שבעצם הכשיר אותי להתמודד עם שינויים, זה באמת המסע האישי שלי, שעברתי אותו מגיל צעיר, ושינוי שעשיתי מבחינה מקצועית, מבחינת החשיבה שלי והעשייה גם הפרטית וגם המקצועית. אז אולי אז מפה רגע, נתחיל. שנייה, בואי תחדדי לנו בעצם איך התחלת. כי קודם כל המושג הזה, בינה מלאכותית, זה נשמע, קודם כל היום זה מאוד טרנדי, פופולרי, כן. טרנדי בדיוק, זו המילה. אבל אנחנו מדברות על מזמן. קודם כל, אם אני זוכרת נכון, את מאוד מאוד מוקדם הוצאת דוקטורט, אני נכון? בגיל 30, בערך לפני 30 שנה, כבר סיימתי דוקטורט בבינה מלאכותית בארצות הברית, והייתי בין הראשונים בתחום, ואפילו לא קראו לזה ככה. כלומר, זה היה יותר שילוב של שיטות סטטיסטיות, מה שאנחנו קוראים היום לימוד מכונה, כל מיני דברים כאלה. ואולי נתחיל עוד לפני כן, איך קרה כל הסיפור הזה. אז החלום שלי היה להיות מתורגמנית באו"ם. זה היה החלום שלי. כך גדלתי בבית ספר ברמת גן הקטנה, וזה היה החלום שלי להיות מתורגמנית באו"ם. ואחרי ששירתתי בצבא במלחמת לבנון, ורציתי ללכת לאוניברסיטה, אמרו, מצטערים, אבל תרגום זה תואר שני, אז תבחרי משהו לעשות בתואר ראשון וככה תמשיכי. ואז אמרתי, טוב, אם כבר אני הולכת להיות מתורגמנית והאנגלית שלי מצוינת, אז אני אלמד ספרות אנגלית, בלשנות אנגלית, לא כל כך הבנתי. ונגליתי לכל העניין הזה של חקר שפה, וזה פשוט הרטיט אותי, וזה פשוט גרם לי להסתכל על דברים בצורה אחרת, ולהתאהב מחדש גם בשפה העברית, גם בשפה האנגלית, וגם בכלל בכל התהליכים הקוגניטיביים שהמוח שלנו עובר בזמן שאנחנו מייצרים, חושבים, מבינים. אז זה מאוד הלהיב אותי. ואז בשנה השלישית ללימודיי בבר אילן, הגיע מרצה משוודיה, והוא הרצה על מחשבים שמבינים שפה. ואני חשבתי כאילו מישהו נתן לי מכה בראש, או במילה יפה קוראים לזה יוריקה. אבל אני הרגשתי כאילו מישהו נתן לי מכה בראש, כלומר אמרתי לעצמי, זה מה שאני רוצה לעשות. אנחנו מדברים על סוף שנות ה-80, לפני 87, 88, כאשר לדבר בכלל על רובוטים ומחשבים שמבינים שפה, זה היה כמו להגיד, לא יודעת, זה משהו מאוד, מאוד חוצני. ואני אמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות, סיימתי את התואר הראשון, ואמרתי, לאן אני אלך? זה לא משהו שקיים אפילו בארץ. ואז המורות שלי אמרו, תראי, אולי בארצות הברית, וככה הגעתי ללמוד, וככה הגעתי ללמוד בארצות הברית, משהו שלא ידעתי עליו כמעט כלום, אפרופו שינויים ואומץ.
התחתנתי באותה שנה, נסענו לארצות הברית, לניו יורק, ללמוד גם. אני רוצה לומר משהו אולי קצת, היום הכל באינטרנט, הכל נורא זמין, אני ממלא טפסים, אני שולח, אז הכל היה מאוד ידני, אתה צריך לחפש אוניברסיטה כשאתה בכלל לא מכיר ואתה לא יודע אפילו במה להאחז. התהליכים האלה הם תהליכים מרובי החלטות וחלק מהן מאוד לא קלות, והדבר הזה הוא תהליך שאתה עובר עם עצמך ועם הסובבים, וגם אז להגיד שאני נוסע לחו"ל ועוזב את הארץ לכמה שנים, הייתה אמירה מאוד לא פשוטה, שאני חייבת לומר, לא התקבלה אצל כולם באותה מידה של אהדה. אז זה ככה התחיל המסע שלי, ומשם יצאתי למחוזות נפלאים. אפשר לומר שאת הולכת עם הפחד. בהחלט.